היום בעזרת השם אראה לכם שני סגנונות בבניית האות ד'. היום בעזרת השם אראה לכם שתי סגנונות בבניית האות ד'. סגנון ראשון, פשוט יותר. עם הקצה הימני של הקולמוס, נותנים קו, כל רוחב הקולמוס, וסוגרים. יורדים עם הקצה לסגור. יורדים עם הקצה בלבד, קצה הימני, ורק עם הקצה. ניתן להוות כמה שרוצים. זה סגנון אחד. סגנון שני הוא כזה. אני קורא לזה סגנון יחזקאל. מתאים את הקולמוס ככה, בצורה הזאתי, ויורדים. יום טוב.